היי חברים, מעניינים, מקווה שאתם בסדר, וככה אחרי השהות שלכם וחזרתם הביתה ואתם מה שנקרא נושמים קצת בין הסבבים. בכל זאת סבב מאוד גדול הסתיים עכשיו, מקווה שנוכל לנשום קצת יותר מהסבבים הקודמים ונוכל לשקם באמת את מה שצריך לשקם בשביל שנחזור, כשנצטרך לחזור לסבב לחימה שאנחנו כבר משוקמים מהטראומות שחווינו במהלך השנתיים האחרונות. טוב, אז ברוכים הבאים לקורס ללוחמים צבאיים. ואנחנו נדבר הרבה על צבא, לחימה, חוסן מנטלי וכדומה. קראתי לזה חוסן 360. אוקיי? ויאללה, בואו נתחיל. חוסן 360 מעלות. כל הכיוונים, שום איום לא נשאר בחוץ. מערך שיקום מקיף שבונה חוסן אמיתי בכל מישורי החיים, לא רק ראש, לא רק גוף, אלא מעטפת הגנה שלמה שמכסה את כל השטח. בואו נראה מה זה אומר. המציאות המורכבת של החייל השב. זה בדיוק מה שאתם עכשיו, החיילים השבים מהלחימה. כשלוחם חוזר הביתה, הוא לא מביא איתו רק את התיק הרפואי, את התיק הצבאי, ממש לא. הוא נושא איתו על כתפיו מנגנון כבד של אתגרים שמתנגשים בו בכל גיוון פיזי, נפשי, משפחתי וכלכלי. אתם בעצם חזרתם ללחימה בעזה, בלבנון, בסוריה, בכל מיני מקומות שהייתם ולא הייתם וחוויתם וראיתם ועשיתם. או חזרתם מלחימה רפואית, מפציעה שנפצעתם בצבא. אוקיי? ועכשיו סיימתם במרכאות את החלק הלחימתי שלכם, אוקיי? ופתאום יום בהיר אחד אתם מגיעים הביתה. איזה יופי שבאת הביתה, נכון? יש שלט כזה. כולנו שמחים שבאת הביתה. אתה לא סיימת שום דבר, אדוני היקר, או גבירתי הנכבדה, אתם רק מתחילים. תנו לכם יומיים להתאפס, ואחרי יומיים בן הזוג או בת הזוג תגיע אליכם ותגיד לכם, שומע? שומעת? כשלא היית פה, הכל קרס. לא הצלחתי להחזיק את הראש מעל המים. אם היה לך עסקים לפני הסבב, קרס, ואתה בחובות. אם היינו משפחה לפני הסבב, תסתכל עלינו, הילדים מפורקים, הבית בקושי מתפקד. אני כבת הזוג או בן הזוג שנשאר מאחור והשארת לי את כל הממלכה לשמור עליה. אני בסך הכל בית אדם, קרסתי. או אני בסך הכל בן אדם, קרסתי. ועכשיו אדוני היקר, אחרי יומיים שהיית בבית ואתה קצת נרגע, וכולנו שמחים שחזרת, פתח עיניים, תתחיל לתפקד. הילדים יעופו עליך בהתחלה. הבית והאישה והבעל יעופו עליכם יפה מאוד, תשמחו עד השמיים ובחזרה. חשבונות הבנק, מצב הכלכלי, זה יהיה הקושי אולי השני שתפגוש, אחרי הקושי המשפחתי. ואני כבר לא מדברת על הטראומות, ואני ממש לא מדברת על כל מה שאתה חווית, ואיפה מה שאתה צריך לפרוק. לא, על זה אנחנו לא מדברים בכלל. זה לא הנושא כרגע, אדוני היקר, או גבירתי הנכבדה. אתם הייתם בטיול, אוקיי? בין אם זה טיול רפואי, או טיול
צבאי, אתם הייתם בטיול. ככה הם מחשיבים לכם את זה כטיול או כמנוחה, אוקיי? אתם נחתם. הם לא מבינים ולא יבינו לעולם מה אתם חוויתם, מה ראיתם, מה הרגשתם, מה עשיתם, מה הנפש שלכם חוותה ומה הגוף שלכם חווה ויחווה. כי מי שלא חווה על בשרו לא מבין. ואתם תצטרכו לקחת נשימה מאוד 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 גדולה ולמצוא מקום אחר שתמצאו בו שקט, רוגע ושלווה. והבית שהיה פעם בית שמח מהר מאוד יהפוך לבית כואב, לבית שקט, לבית שכל אחד מבני הבית מסתגר בחדרו, שהשמחה כבר לא נמצאת שם. ואתה, או את, שבתוך תוככם כל כך רציתם רק דבר אחד, לחזור הביתה. למשפחה, לילדים, לבעל, לבן זוג או לבת זוג, תרצו רק דבר אחד, לברוח מהבית ולמקום הכי רחוק שיש. ובמידה ולא תעשו את זה, כי מצב כלכלי, כי מצב רגשי, כי יש בעיות, כי יש מיליון ואחד דברים, הנפש שלכם תקרוס. ולא, לא יהיה מי שיטפל בכם, ולא יהיה את המקום שקט, ובטח שלא המקום הרגוע. אתם תגיעו למצב שאתם אומרים משפטים, שכמובן אף אחד לא מבין, כן, אבל משפטים שיצאו לכם מהפה, יפה מאוד. מה זה החיים האלה? אני רוצה שקט. אז בהתחלה תגידו את זה בשקט, ובנעים, ולאט לאט שלא יהיה שקט ולא יהיה נעים, כי השקט לא יגיע, אז תצעקו את זה בבית, שקט, פעם, פעמיים, 3, 10, ולאט לאט הילדים שלכם יבינו שלידכם שצריך להיות בשקט. אז הם יסתגרו. ילד ילך לחדרו. אתם אומנם הרווחתם את מה שרציתם, שקט, אבל אתם תשלמו על זה. בריחוק, באווירה בבית, בהתנתקות מהילדים. אתם תשלמו על זה מחירים מאוד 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 כבדים. על אף שאתם לא אשמים, אתם בסך הכל רציתם דבר אחד, שקט. אתם תמשיכו לשכוח עוד ועוד ועוד. וכולם מסביב ימשיכו בחייהם. אתם לא תבינו מה נסגר עם החיים שלי לעזאזל. ולא משנה כמה כלפי חוץ תפעלו ותעשו, בפנים אתם מתים. אתם עושים את זה בצורה אוטומטית, בפנים אתם מתים. פשוט מתים, ואף אחד לא יכול להעביר. ופעם, מהסבבים, לפני המלחמה, היה לכם שותף לחיים, שותפה לחיים,
הסתכלתם אחד לשני בעיניים, אהבתם להיות ביחד, רציתם להיות זה לצד זו, והיום אתם רק רוצים לבד. מכמה סיבות. אחד, שקט. שתיים, כל אחד מאיתנו הוא גר, דברים שלא יפה מאוד. שלוש, הריחוק הרגשי. ארבע, הריחוק הפיזי. ככה הבית מתנהל. זוג הורים שמרוחקים אחד מהשני. זוג ילדים שמסתגרים בתוך חדריהם. ואתה רק מתפלל בתוך תוכך לשני דברים. או למשהו חזק נוסף שיטלטל את כולם, כמו עוד סבב לחימה. ולפגוע בעצמנו אנחנו לא נעשה את זה, אוקיי? ואחריות שיש לנו עדיין. יש לנו עדיין דברים שחשובים לנו עדיין בתוך הסיטואציות האלה. לפגוע במשפחה אנחנו גם לא רוצים. לפגוע בילדים ממש לא. לפגוע בבן בת הזוג גם לא. אז מה שנשאר לנו זה לבחור לחיות. ואם התחברת לנושא הזה, התחברת למונולוג הקצר הזה, מצאת את עצמך שם, אז מצאתי את הפתרון. ובסרטונים הבאים אנחנו נתחיל לדבר עליו. קודם בוא נראה שאתה נמצא ואתה רוצה להיכנס למסע הזה, כי זה מסע, זה מסע לכל דבר ועניין, אבל זה מסע לשיקום הנפש שלך, או שלך. זה מסע לאחר לחימה ארוכה, בין אם זה רפואית ובין אם זה צבאית, ובין אם זה כל לחימה אחרת שאיבדת את הדרך של מסלול חייך. אז אם מצאת את עצמך בתוך המונולוג הזה, מצאתי דרך לחיות, לבחור בחיים ולחיות טוב. ובוא נעשה לך מונולוג קצר קצת מי אני ומה אני, כדי שתדע למי אתה מקשיב. בכל זאת, תפלתי עליך ככה במוטרח באמצע שום מקום. אז שמי שרון, ואני בת 46, ואני לוחמת על החיים מגיל 0, שמה 46 שנה בתוך עולם הרפואה. עברתי עד היום 30 ניתוחי בטן, ולצערנו היה עוד נטויה, כי לא מספיק, מה פתאום, צריך עוד. אני חיה עם המון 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 מורכבויות, פיזיות, נפשיות, טראומות, אבל אני עשיתי משהו אחד קטן, אני בחרתי בחיים. בחרתי בלחימה שלי. לקחת את הלחימה הזאת ולאכול אותה ביס, לאט לאט, או מהר מהר, תלוי בקצב. ולהבין שהגוף הזה הוא כולה כלי. הוא בא לפה ל-40, 50, 60, 70, 80, 90 שנה. אנו ככה קצרה. אוקיי? באיזשהו שלב אנחנו נלך. מה שחשוב זה הנפש והדרך. ומתוך זה הקמתי את גישת הלוחם. גישת הלוחם, אני לקחתי את זה לרפואה, אחר כך לצבא, העסקי, לזוגיות, לבית, לילדים, לכל פרמטר שיש לי בחיים. אוקיי? בסוף, אנחנו מנטרלים רגשות ופועלים על פי אסטרטגיות. בסוף יש לגישה הזאת 9 שלבים. מי הבעיה?
דרך הפתרון, דרך בניית אסטרטגיה, דרכי פעולה, ניהול סיכונים, כמובן, צריך לדעת מה הסיכונים לפני שאנחנו קופצים למים, החלטות וביצוע כמובן, תוצאות, בקרה, ביקורת ומסקנות. אוקיי? 9 שלבים לשיטה. ותאמין לי, שמנטרלים הרגשות ומסתכלים על הכל בצורה קרה, הכל בקטנה. אז, לוחמת יקרה, אנחנו ניפגש בסרטון הבא ובאמת נתחיל את חזון 360 שלנו. אז מה אתם אומרים? ניפגש? רוצים להתחיל שינוי? יאללה, קדימה, נתראה בסרטון הבא. ועד הפעם הבאה, יוס.